אדם ואדמה זה הסיפור שלי. ללמוד באדם ואדמה זה להיות מחובר לאדמה, לשורשים ולערכים. להרגיש שייכות. להיות חלק מקבוצה שמובילה, מעורבת, משפיעה. אדם ואדמה זה המקום בשבילי. רשת אדם ואדמה מבית השומר החדש הוקמה כתשובה למשבר החינוכי והחקלאי בארץ. מטרתנו לשלב בין חינוך וחקלאות, לחבר את הנוער דרך עבודת האדמה. אנחנו מאמינים ביכולתו של הנוער להוביל אותנו לחברה מכילה, מעורבת ומחוברת. בכל בוקר עם הזריחה אנחנו עצים לעבוד את האדמה ולסייע לחקלאים. אנחנו שותלים, גוזמים, קוטפים בחממות, בקרמים ובשדות. חבר'ה בגיל כזה שבאים ב-6 בבוקר, נמצאים בשדה ומתחילים לעבוד, זה לא דבר שמובן מאליו. הם נהנים מהעבודה והם עושים את זה בצורה מאוד טובה. עבודות אדמה בשבילי שליחות. לנו, לחקלאים, מביאים בשורה מאוד טובה. אדם באדמה הוא מקום מאוד מיוחד, שמשלב את העבודה עם הלימודים ועם תוכן ערכי. כולם ניגשים לבגרות מלאה בכל המקצועות. הדגש הוא על חקלאות ודורש מהתלמידים המון אחריות אישית, ואת זה מלמדים פה. במהלך השנה אנחנו יוצאים לטיולי שטח בנופי המרהיבים של הארץ. ישנים בטבע ולומדים להסתדר בשטח. זה ממש פסק זמן שנותן לך לנוח, להתחבר לקבוצה. רשת אדם ואדמה מונה כיום 4 בתי ספר ברחבי הארץ. בגולן, בגליל, בעוטף עזה ובערבה. מטרתנו להקים עוד בתי ספר, בפתחת ניצנה, בגליל המערבי ובבקעת הירדן. ובכך להמשיך להעניק אלטרנטיבה לבני נוער המחפשים ציונות, משמעות ודרך, לסייע במשבר החינוך ולתת תקווה חיה לחקלאות ולחקלאים בישראל, ולהגיד לכם, אנחנו כאן איתכם, רק התחלנו. רשת בתי הספר אדם ואדמה מתחברים ולומדים דרך האדמה.